כלל שהתנועה פה הייתה ב-47 עם עגלונים ועגלות, סוסים. ועכשיו למשל בטלוויזיה היה לפני כמה זמן על קושי אחד שבארצות הברית הולך 30 קילומטר לעבודה, בלי רכב, בלי כדי להתפרנס. אבל זה באמת מפתיע שבעולם של היום זה ככה עבוד בארצות הברית. עכשיו, על ידי זה שפרסמו את זה בטלוויזיה, עכשיו הוא יכול לקנות מכונית של כל הכספים. אבל אני אומרת, זה היה לחם חוקנו בזמנו, אז לא 30 קילומטר, אז 15 או 20 שהיינו הולכים. אמא שלי הלכה מבני ברק לתל אביב ברגל, או לעבודה, אני לא זוכרת איפה הפרדס היה כשהיא עבדה בפרדס, או כשהיא עבדה בעבודת בית אצל קונסול, אני לא זוכרת אם של פנמה או של לא יודעת מה. א', הם לא... היום זה נראה נורא נורא משונה, ואני אראה לך תמונה של ההורים שלי במעמד הבינוני, כבר אז, שהאישה הולכת לעבוד איך אומרים, עוזרת בית, מה שקוראים היום, ואבא שלי היה עגלון, וכל הדברים האלה. עכשיו, אנחנו היינו אז 600 אלף איש, והיום אנחנו 6 מיליון, לצורך העניין. כן. אז וגם קשה לחשוב במונחים, בדרך כלל במספרים. יש הבדל כשאתה מספר סיפור של ילד אחד, או שאתה מדבר במספרים של 6 מיליון ילדים. או בשואה נחרדו. זאת אומרת, עכשיו תחשוב על מה היחס האדם ל-600 אלף, זה אותו יחס כמו אדם עכשיו ל-6 מיליון. אז קשה, ואני רוצה להדגים את זה בתמונות על כל מה שדיברנו, שיבינו שהאוטובוסים של היום לא היו האוטובוסים של אז. ונניח הקווים, קווי האוטובוסים לא היו מה שהם היום. למשל, אם אני נזכרת, כשהייתי נוסעת לבית ספר באוטובוס, אז היה לנו כבר אז, נדמה לי, אני לא בטוחה, כרטיסיית נניח של נוער, אבל אז הוא היה צריך לנקב את זה. אבל יותר גרוע מזה, לפני זה, היו פתקאות בגודל כזה בערך, עם מספרים של בכירים, ואנחנו עמדנו בתור יפה מאוד לעלות לאוטובוס, ושהוא נקב את המספר הזה שהיו לו, אנחנו אומרים, קבוצה של 50, אז הוא היה מוריד, והיינו מקבלים, והיינו עושים, ואיפה אנחנו היום? אני אראה לך לאיזה אוטובוסים היינו. אז ככה שמכל בבחינה אחרת, איך מעבירים את הראש לתמונה אחרת. ועוד לחשוב שמישהו יראה את זה בעוד 50 שנה, על דור שעוד יבוא. כן, הנכדים שלי הם מודים, היה אצלי השבוע נכד, כמובן החמודים שלי. ואני לא מדבר בתור סבתא פולניה אלה אלמה. אז דיברנו על זה. דיברנו על זה. היום עם המחשב, עם הפקס, עם הכל. אז כתבו מכתבים, ועד שכתבו, ועד שהדואר הביא, וכל השירים של אותו. עכשיו, מה שהכי מפריע לי כרגע, שמשתמשים בזה בשיח ובשפה הפוליטית. כשנניח עכשיו נתניהו, יש כל העליהום על שרה, על מעון בבית ראש הממשלה, ושהיא כן גמה או לא גמה, לצורך העניין זה לא חשוב. אבל מה הם אומרים? גם פולה גמה. אתה מבין? גם בן גוריון התנהג ככה.
איפה בן גוריון התנהג ככה? הוא לא יכול היה להתנהג ככה. לא, לא, לא היו הפירות, ולא היה מבחר של לבנים, ולא היה מבחר של כל דבר ממה מהצנע. אז נניח שהיא הייתה קלפטומנית, נניח, לצורך העניין. אני לא הרגשתי בזה, אבל נניח הלכו סיפורים. גם הלכו סיפורים שאימא של פרס ערבייה, אז נניח שכן. אז מה קרה? אז יכול להיות, ואז הלכו למשל המאבטחים, זאת אומרת, של אנשי המשטרה הצבאית הרי היו מלווים את בן גוריון, זה לא היו מאבטחים. אז הם היו נניח, ורואים אותה, נניח שהיא לוקחת, את לא היה לה מאיפה לקחת, אבל נניח, לא היו חנויות אופנה, לא היו. לא לברה הייתה החברה שלה, והיא תפעה לה את השמלות. יושב היו שכנים ב... את זוכרת את הסיטואציה של העדה, שהיית עדה למשהו שקרה כזה? לא, אבל אני מוכנה לצורך העניין, לצורך העניין שעליו אני מדבר. נניח שזה היה, נניח. עכשיו, לטעמי לא, ואני לא יודעת על הדברים האלה, והיא דווקא הייתה משוחחת איתי הרבה פעמים, ככה, להעביר את הזמן, קוצ'וניו, כל מיני, או לדעת את הרכילות, לא יודעת, בכל אופן. אבל, אז עכשיו לצורך העניין אני אומרת, אז נניח השוטרים הצבאיים, או המאבטחים שלה, איך שקוראים לזה היום, היו יודעים, רואים את זה נניח, אז הם היו הולכים אחר כך ומשלמים את מה שהיא כן לקחה או לא לקחה. אבל זה, קראו את זה נניח בימים ההם, סחבו. אבל למשל בצבא, היה סגן אלוף, לא היו אז דרגת אלוף משנה. זה קצין בכיר בצבא, והוא כן לקח, אני לא יודעת, בסוכר, הסיפור של הסוכר. אז הוא נענש, הלכה הקריירה שלו. כן, זה הגיע לבין. אבל אז זאת הייתה התרבות, אז אנחנו מדברים על תרבות אחרת לגמרי. איך נתפס העניין הזה של אשת ראש הממשלה, להבדיל מהיום, איך זה נתפס היום? כי כל אחת באה עם האישיות שלה, כן מוחצנת, לא מוחצנת. אז בוא אני רוצה להגיד לך. הוא הראשון. אני נתתי הרצאה שלמה על העניין הזה, תהליך קבלת ההחלטות וההשפעה, שאני תמיד, ואני טוענת, שתהליך קבלת ההחלטות תלוי בזמן, והוא לא משוחרר מי הייתה אשתו. הבאתי דוגמאות של טרומן ורוזוולט וכל, ועד כמה הם היו מעורבות, לא. זה היה קודם כל לפני התקופה של הפמיניזם, אל תחשוב, על התקופה למשל לגבי פולה. פולה לא, ממש לא התערבה. איך היא יכלה את זה לדבר? עכשיו אפילו מבחינה אישית של הטיפוס שלה, היא הרי הייתה, סיפרתי לך את זה כבר פעם, היא הייתה יושבת במטבח הקטן הזה, אפרופו באות, תכף נדבר על העניין הזה. הרי המטבח שלו, של פה בקרן קיימת, היית שהיה סגן קיימת, היית פעם שם? לא, אבל הייתי, אולי כבר אחרי שזה, כן. מה? אני רק לא זוכר, אני... לא לקחו אתכם מבית הספר. כי זה מבית הספר, רק זה לא... אז בסדר, המטבח הוא היה בערך כמו הפינה הזאת. פה הקיור ופה, ופה שולחן של שניים. היא אף פעם לא אכלה איתו. היא הייתה מאכלה אותו. הוא היה בא ויושב, היא קבעה לו מה הוא אוכל, קראו לזה שהיא הייתה מכינה קוצ'ו מוצ'ו, אני לא יודעת ממה הרכיבה את זה, והיא הייתה יושבת מולו. זה לא שהם היו מדסקסים או משהו כזה. יכול להיות שהערות הכנפיים שלה, למשל, ברנדוד, אז אני לא זוכרת שהיא שאלה אותו, היית ככה, היית אחרת. אבל זו הייתה תקופה אחרת. גם אצל טרומן וגם אצל רוזוולט, היא הייתה לה את הפינה שלה, את העיסוק שלה. אבל
אני זוכרת שקרטר הגיע הנה, זאת הייתה מבחינת הפמיניזם שאני חושבת, או מבחינת התפקיד של נשיא או ראש ממשלה, זו הייתה הזוגיות שנראתה לי. למשל, לא נראתה לי הזוגיות של פרס, שסוניה עזבה אותו. א', אתה צריך אדם להתחלק איתו, ודבר שני, הוא מקבל תפקיד כזה, שחלק מהתפקיד שלו זה, ואת לא מדברת לארח, אבל גם מבחינת, למשל כמו פנינה, לא פנינה, אורה הרצוג קיבלה על עצמה פרויקט מסוים, לעסוק בקהילה הזאת, זאת אומרת, לשלים, דברים שמצפים בבית הנשיא, ושזה יכולה להיות חלוקה טובה מאוד. אז איך מישהו באחד העיתונים כתב על שהוא רואה את הזוגיות הנכונה בין ההתנהגות הסקנדליסטית של שרה, ואי ההתערבות, אי המעורבות, או אפילו לא מעורבות, של סוניה פרס. יש עניין של זוגיות. זאת אומרת, כשגורי הלך לחתונות של העובדים שלו, אז זה היה ברור אם אני רוצה שאני אלך איתו. ואם אני הלכתי לאירועים שלי וחשבתי שמן הנכון שגורי הלך איתי, אז הוא לא רוצה הלך איתי. אז ככה שלגבי... אבל זה כבר הסתכלות שאת מדברת אחרי הפמיניזם. אי אפשר להשוות, זה שוב פעם דוגמה שאי אפשר להשוות, זו הייתה פשוט תרבות אחרת. אז ועכשיו רק להשלים עם העניין הזה של בן גוריון לגבי המאוד, שם זה בתל אביב, אז היו כביכול השיכונים, הרכבות, של מעון העובדים ברחוב הירקון וברחוב דוב עוז, ושזה כבר היה קצת יותר. ואז מה זה היה? דירה של שלושה חדרים, ומטבח כזה בערך, ומסדרון קטן, וזה היה. עכשיו, מה אם תלך לבקר בבית בן גוריון? אז מה היה שם? אז זה כבר היה כביכול יותר, היה קומה שנייה, זה היה מבנה באוז, היו קומתיים, אלה הם שתי קומות, לא קומתיים. ואז היה חד, למטה היה הליבינג רום, וכאילו, עוד יודעת, שבן גוריון על ידי זה שהיה שם הבטון שקבעו שזה היה בזמן המלחמה, אז היה בטון ובחלק מהחדר ורם בתיה וכו', וזהו. ואחר כך בקומה שנייה יש הספרייה וחדר השינה של בן גוריון. מה היה בחדר השינה? כמו בשדה בוקר, אותו דבר, איתה וזהו, וגמרנו. וזו הייתה מיטת עץ, לא מיטה זוגית ולא בטיח וכו' וכו'. בשדה בוקר היה לי מקרה שפעם הייתה לי משלחת של נשים, שלקחתי אותם לשדה בוקר לצריף. ואז הייתה לו תמונה, אני מספרת את זה מפני שהייתה לו מול המיטה תמונה קטנה של פולה. אז תתאר לך מבחינת הבורות של תלמידי תיכון שבאו לבקר, זה היה סיפור של לפני 20 שנה בערך, אני חושבת,
כשהייתי מארגנת המשלחות, כשנגיע לפרק היותר מאוחר מהמעורבות הציבורית שלי. אז יראו להם את החדר הקטן, מיטת עץ שלו, ופה תמונה, ממול תמונה. אז אחת הילדות שאלה, אני זוכרת בפירוש את הפנים שלה. דיובת, מי זה בתמונה הזאת? אז השנייה אומרת לה, זה גולדה. אתה מבין איפה הברות? לא נחרדתי מזה שהם בכלל לא יודעים מי הייתה גולדה. אז זאת אומרת, אז איך אפשר להעביר את זה? גם מבחינת המעון וגם מבחינת הצניעות וגם לא היה אז האוכל, היה צנע, מה היה שם? לא היו בגדים, היו בגדים של קוטנה, של קיטן, מכנסיים קצרות וכולי. בקוצ'י הייתה חנות אחת באלנבי שהייתה נקראת משהו שהיה שייכת משפחת גולדמן, יקס מכובדים. זו הייתה החנות ששם קנו. והיו גם רחוב מאיה תל אביב. יש גם עוד בדיחה על העניין הזה של לנסוע באוטובוס. סיפרו בדיחה על פולה, לא זוכרת בדיוק כי אני הרי מקלקלת בדיחות, אבל שהיא לקחה אוטובוס להבימה, והיא אמרה שהיא נסעה לים באוטובוס מספר 5. מה הייתה הבדיחה? שהיא לא ידעה אפילו שאוטובוס מספר 5 לא נוסע לים. היה קו 4 שנסע בן יהודה, היה קו 5 שנסע לתחנה המרכזית, שהייתה אז על יד חברת החשמל, מה שהיום נקרא דרום תל אביב. זהו. אז ככה, אני חושבת שאני אשאר עם הבעיה הזאת שלי להתמודד איתם. איך מכניסים לראש של, שיבינו שזה הייתה תרבות אחרת, אני לא רוצה להגיד מדינה אחרת, אבל יישוב אחר ואנשים אחרים. ומטבע הדברים, צורת חשיבה אחרת. אתה יודע לעשות את זה בעיקר שאתה מתעסק עם היסטוריה? אז זה מאוד השפיע, כי כל פעם שאתה שומע סיפור, אז זה מכניס אותך לתקופה. וזה כמו לקרוא ביוגרפיות על פרק מסוים, ובמיוחד שאני שומע את זה, אז אני יכול להגיד שיש לי יותר מושג, עדיין אני בן לדור הזה. יש לי יותר מושג. גם מפני שאתה בדור הזה, וגם כי אתה עוסק בתחום הזה. כן, כן, בוודאי. אני מרגיש שאני מדיה בין הדור הצעיר יותר לדור המבוגר יותר. כן. אני דור שיכול לקחת את הרשמים על בשרי, אני כבר לא אוכל לחוות את התש"ח. אבל לצבור את הסיפורים האלה ולהעביר אותם הלאה. כי ביניכם לבין הצעירים, הפער הוא גדול מדי כבר גם בשפה. זה בדיוק מה שאני טוענת. כן. זה בדיוק מה שמטריד אותי. והמושגי יסוד, ולכן הנושא הזה של הדוגמה, מה זה מדינת ישראל? איך היא קמה? מה היה לפני? יש אנשים חיים פה, תיכוניסטים, שהולכים לבית הספר. אלה שלא הולכים לבית ספר, הנוער הנושר בכלל, מנותק לחלוטין. אבל זה לא יושב להם לא כרונולוגית ולא סיבתית. מה קרה? בשביל מה צריך את זה? אוקיי, יום אחד לדעתי יצטרכו יותר. לא, אבל הגישה שלהם, בשביל מה אני צריך לדעת את זה? זה מובן מאליו, יש מדינה והכל בסדר, אני אזרח העולם. אני בישראל, יש פולין, יש זה, יש זה. אתה יודע, תעשו עכשיו בארצות הברית, כבר לפני שנתיים, יש איזה קטע שרץ ביוטיוב באוניברסיטה בארצות הברית, הם מראיינים סטודנטים, שואלים אותם, כמה מדינות נוצריות יש? אומרים ככה וככה, כמה מדינות מוסלמיות? זורקים מספר כל אחד. כמה מדינות יהודיות יש? אז אנשים אומרים, 5, 6, 7 סטודנטים, אינטליגנטים בארצות הברית. יושבת אצלהם התפיסה. היהודים, זה,
העניין הזה שיש מדינה אחת, קטנה, חד פעמית, מאוימת, שרק שם המתרכזים היהודים לא יודעים את זה. זה חמור יותר מזה. זה הנה שוב פעם צורת החשיבה, יש להם כל כך השפעה בכל העולם, אז בטח יש להם איזה, אני יודעת, מיליון... כן, לא, ברגע שחושבים שיש כמה מדינות, זה מראה שכל התפיסה לגבי מה זה העם היהודי, לא יושבת בכלל במקום נכון. סליחה, לשיטתם, למה שיישב? כן, כן, לא, אני אומר את זה, חשיבות שאלה שחיים כאן, אם הם ידעו שזה מה שחושבים עליהם, זה יגרום להם הרבה יותר להיות עסוקים בעד כמה חשוב להיות כאן ולשמור על זה, מאשר זה. זה אני מצטטת כמעט יום יום את מה שגורי תיאר, שני דברים. כשנדבר על כל התחום הבינלאומי, גם של גורי וגם שלי בעיסוק הבינלאומי, הוא לימד הרי תואר שני באוניברסיטת תל אביב ומנהל ושיווק. בקורסים של שיווק הוא תמיד אמר, לא חשוב מה שאתה חושב שאתה מוכר ללקוח, חשוב מה שהלקוח חושב שהוא קונה. וזה תרבויות אחרות לגמרי, ואני זוכרת כשאני בכל ההרצאות שלי בתחום ההתנדבות, תמיד התחלתי הרבה מאוד הרצאות, איך מגדירים התנדבות במילון, ואיך כל אחד, כל תרבות, לוקחת את זה בכלל כמעט בדברים הפוכים. ויותר מזה אמרתי שכשלמשל יצאתי באוסטרליה ואז הכריז אותי מאוד שביקשו ממני שאני אדבר על מצב חירום או משהו הרצאה בסגנון הזה. אז קודם כל הפריע לי מהעניין הזה שבאופן טבעי מזמינים אותי מישראל, אז אני צריכה לדבר על מלחמות. אני לא יכולה לדבר על דברים אחרים. אבל אני כמובן ניצלתי את זה, ואז נתתי להם את הדוגמה של יד שרה, שהוקם על ידי אדם אחד בחדר קטן, והפך למפעל התנדבותי האלמנט. ויד שרה הוא עד היום המפעל התנדבותי. היחס שבין מקבלי התקורה של מקבלי משכורת ובין המתנדבים, הוא עוד יודעת 20-80, כשאולי אני מגזימה. אבל אז אמרתי להם, הבאתי את זה למצב, שהנה תראו מארגון כזה מה שקרה, שאנחנו יכולנו לבוא לעזרה לכם, והייתה אז התפרצות של הרגש באיזשהו מקום. ואני אמרת שהנה הם היו מוכנים, לתוכנית להתנדב למקום חירום, הרגש ולא חבילת עבודה, אז אני אומר ככה ברקע. אז ועוד דבר שגורי תמיד אמר, וזה שייך לעניין הזה של הניהול, ש you want to send somebody to hell, you're saying in the words that he's looking forward to the trip. אז אתמול דיברתי עם ארז, הרי הוא לקח על עצמו את... אמרתי לך כבר, אתה עשה. טוב, אז בואו נתחיל עכשיו בתמונות. כן. זה כבר שייך לצבא, אז תכף נשים את זה רגע בצד. זאת קבוצת יבנה. אתה רואה? כן, אז אני חושב שצילמנו. מה צילמת? בסדר, אם צילמת, צילמת. עכשיו, מה שאני רוצה לבוא, זה, אני לא חושבת שצילמת, זאת אומרת שאנחנו היינו בשירות לאומי וגרנו באוהלים. כן, אז רגע, שנייה אחת, אני רגע להחליף עדשה על התמונות. זה, אגב, תמונה שלו. אתה רואה פה, זה הילד הזה, שסיפרתי לך פעם שעברה שעליו
עם האפרוחים. צוויץ, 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 אז הוא אומר, לא נכון, שרה, שרה, שרה. ‫שהוא אחר כך נפל בגולן. ‫אוקיי. ‫זו הייתה קבוצה של 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ילדים. ‫אוקיי. ‫אחר כך... ‫זה לא שייך, זה... ‫איפה התמונה הזאת שלה? ‫זה שייך כבר, זו תמונה. ‫נצלם אותה פה. ‫שאנחנו במסוכות, אתה רואה ביבנה? ‫למעשה זה ברמת הארון. ‫כשאני באתי ליבנה, ‫סליחה, לרמת הארון, ‫למטה החטיבה, וזה למעשה מי שהיה אז, הייתי אז בכספים, אז הנה, ירדנו למשוכה, אני לא יודעת מי הם שני האחרים. או לא בשיר, שהוא מדבר שהוא היה כביכול ביחידת הג'יפים, ושאני זוכרת אותו, אז נכנס אותה, אני לא יודעת איך, למשוכה. הנה, זה הקורס קשר. ‫בשכמונס בתש"ח. ‫רגע, אז תספידי שוב על זה, ‫כי זה לא יקרה, על תמונה התחתונה, מה זה? ‫זה, הקורס, אתה רואה, ‫הם כולם עם המכשירי קשר ‫עם האנטנה האישיים. ‫תש"ח, שכמונס? ‫כן, בטח. ‫אוקיי, אז עכשיו זה, עכשיו יותר קל לי, אוקיי. ‫כן. ‫אז בואו נמשיך, נחזר את זה. ‫הנה, פה אני על האוטובוסים. ‫זה מה ש... ‫לא, אבל אני חייב שתשימי לי את זה... ‫לא, לא, כן, אבל אני רק אומרת לך ‫שזה... ‫או שאנחנו נחשוב... ‫זה בנגב, בדרך ל-113. ‫לא יודעת מה זה. ‫שנייה. ‫השתדל, כמו שאמרתי לך, ‫להביא בתחום, תחום או לכל תקופה, ‫את הדוגמאות שאולי יחזירו את ה... ‫אני יודעת אפילו אותך, ‫שאתה כבר עושה את זה, ‫להיכנס מה שאני קוראת לאור שלנו בתש"ח. ‫כשאנחנו מדברים על אוטובוסים, ‫היום ברוך השם יש כבר אוטובוסים ‫גם שנגישים לנכים. ‫בזמנו תסתכל על איזה אוטובוסים נסענו, ‫וזה כבר אוטובוסים טובים של הצבא. ‫פה אנחנו בעיר... ‫זה היה נקרא עירק סעודן. ‫זה במבנה בין אשדוד למג'דל. ‫תראה כמה הוא מופצץ פה. ‫זה מופצץ, מה עם רובי? ‫הנה, יש לך עוד פעם אוטובוס. ‫זה השקם שהיה לנו אז. ‫אני עומדת פה ליד, ‫אני חושבת שזאת אני, כן. ‫הקנטינה, איך שקראו לזה אז. ‫כן. ‫בסדר? ‫ופה זה, אני לא יודעת מה מפוצץ לגמרי. ‫זה נדמה לי על יד מגדל קינא, נכון. ‫זה מגדל של יד מרדכי. ‫אתה רואה מופצץ. ‫כן. ‫או איזה תמונה שלא שכן, ‫אז זה לילדים של יבנה.
‫כאילו, מה את תוגעים מבואות הרייט של פליז? ‫הנה, יש לך פה. ‫לא, לא. ‫לא צריך להתת אותך. ‫תודה. ‫אני לא יודעת אם זה קומנקה ‫או מה שזה. ‫כן. ‫ופה זה הכול מג'דל ויד מרדכי. ‫הנה. ‫אוקיי. פה זה כבר כשאני בבית ליד, כשאני כבר, אני לא בטוחה שאני כבר הייתי אולי רב סמל ראשון, כן, סוף חורף תשת, בית ליד. אני גר היום בכפר יונה, ממש ליד. כן, אני חושבת שאמרתי לך את זה. אז עכשיו תסתכל, יש פה איזו תמונה, איזשהו מקום, ‫איך שאנחנו רחצנו שיניים בחוץ, ‫מחוץ לבניין הזה, ‫אלו היו שירותים שלנו. ‫תלינו לבד את הכביסה, חיבסנו. ‫לא הייתה... וזה היה טבעי, זה לא היה... ‫זה ככה זה. ‫איך שאלת אותי פעם, ‫איך קיבלנו את זה אחר? ‫כל הדברים היו פשוט... ‫אלה הן תמונות מפיקניק ‫שהיה לנו של החברים. ‫זה לא שייך. ‫זה כשהתחתנו, ‫והיינו בחופשה של שבוע, ‫קראו, היה מלון ב... ‫בהר הקרמל, ‫נדמה לי ארמון הקרמל הוא היה נקרא. ‫וזה צילומי מגן פנורמה. ‫זה... אתה זוכר שאני סיפרתי לך ‫אז על הבחורה ש... ‫שהקראתי לכם היומן של גורי? ‫-כן. ‫שדינה אחת תל אביבית? ‫זה זאת זאת. ‫זה לא שייך, זה לא שייך. ‫לא צבא, שייר, כן, ‫מה שייר פה. ‫הנה, זה... ‫זה, מה זה היה מצד החטיבה ‫או משהו כזה. ‫תכף נראה את זה פה, ‫ופה, זה קורס קצינים של גורי. ‫אתה רואה משיכות חבל? ‫מה הם עושים פה? ‫תראה את כל הציוד הצבאי ‫שהוא עומד פה לפני. ‫משהו. ‫אז זהו. ‫זה מצד החטיבה. ‫הנה, זה גבעת הלכות. ‫אני לא יודעת כמה, מה זה, ‫מסעיות או מכוניות. ‫רגע, אני, את לא מסתירה לי את זה. ‫את צריכה להרים לי טיפונת, כן? ‫בסדר? ‫-כן. ‫ופה אני לא יודעת מה הם עושים פה, ‫למעלה, מה קורה פה. ‫זה גם כן שייך לצבא. ‫מחנה נופש, 774, ‫שבע... באדר, עכשיו בתשת. ‫אז לפני 66 שנה. ‫זה הקסטל. ‫ופה אנחנו כנראה... ‫-אז זה מסתיר לי טיפונת, אוקיי.
‫הנה, אני אשים את זה על השולחן. ‫את הכוס. ‫תודה. ‫כן. ‫מה זה? ‫זה עדיין מחנה נופש. ‫מה זה? עדיין מחנה נופש. ‫הנה, תסתכל. ‫זה משאית. ‫רגע. ‫צריך לראות מה זה, אני בטוחה. ‫נשנל בס, בצפת. ‫זו תמונה מצפת, נשנל בס. ‫זה כנראה נשנל בס סטיישן או ווטאבר. ‫מה זה? ‫אז זה דרך צפת טבריה. ‫תמיד תשתית. נהדרת. ומה זה? תשעת. זה כבר בכיכר מסרג. זה לשכת הרמטכ"ל. זה טבריה. אפרופו טבריה, בטיול הזה, כשחזרתי ללשכת הרמטכ"ל, ‫אז ספיר אז היה במשרד הביטחון. ‫אז שמעתי שיש לך קשר לקשר. ‫הם היו רחלאים לא פחות מאשר הביאה. ‫אולי לא. ‫הנה, פה אני רוצה לראות לך ‫דווקא צ'טקין שתצלם את ההורים שלי. ‫וזה בבית. ‫דירה צנועה, וזהו. ‫ואנשים, כמו שאני אומרת לך, ‫מעמד הבינוני, זה, ‫הייתי קוראת לזה תלבושת שבת, ‫ולא בחלו בשום עבודה. ‫להפך, היו מושרים, ‫אימא שלי הייתה מכניסת אורחים. ‫זה גם כן חופש. ‫הנה פה, בואו נראה מה כך ‫שוב פעם קורה פה מבחינת הצבא. ‫לא יודעת מה זה. ‫רגע. ‫זה כבר הכול מבית ג'וברין, ‫של גורי בבית ג'וברין. ‫הסדר בוקר. ‫בקורס קצינים. ‫אז הנה, יש לך. ‫פשוט עם אמצעים לא מי יודע מה, ‫עם הרובים. ‫אני חושבת שזה עוד לפני האוזי. ‫בטח. ‫כן, לא, אז אני אומרת, ‫שוב פעם אני מדברת מבחינת נשק. ‫מה היה לנו? ‫איך אומרים? ‫אלחוט, מורס, ‫ורובה, לא יודעת, ‫משנת הרפה פה, בקושי. ‫אתה רוצה לצלם מפה משהו? ‫-אני מצלם הכול, כל הזמן. ‫זה הכול מצלם, כמו שאת אומרת. ‫הנה. זה באילת, גורי באילת, בצבא. ‫זה מצעד שאני יודעת שצעד או לא צעד, ‫כנס החטיבה. ‫ניקח את זה מפה. ‫אוקיי, אז אחרי התמונות ‫אולי נספר היום, נדבר על המשלחות? ‫לא, לא, לא, אני רוצה לגמור ‫את כל העניין הזה של התמונות. ‫בסדר. ‫תני לי, נשים שם משהו. ‫-ואני רוצה לדבר קודם כול ‫על בן גוריון, מה שאתה... ‫מה שדיברנו עליו. ‫עכשיו, פה... ‫החטיבה, תסתכל מה אתה רוצה לצלם. ‫לא, לא, שימי, אני אצלם הכול, כן, כן.
אני מצלם, אני מצלם. מה שזה, כל מה ש... כל תמונה שמזכירה לך משהו, אז תגידי מה שאת חושבת. לא, זאת אומרת, אני פשוט רוצה... הנה בן גוריון פה, עם ה... ביחידה, אני לא יודעת. אני פשוט רוצה ש... שיבינו, גם מבחינת הנוף, הריק מסביב. זה כבר ג'יפ, אני יודעת. הנה, זה כבר, הנה יש לך פה יופי. מסעית ומכונית כזאת וג'יפ כזה. זה 53. אני מצלם, זה כדאי, כדאי שתצלם את כל הכלים האלה, תן. אוקיי. זה גם כן. אלה היו כלי הנשק. דוידקה היה הנשק. תחשוב על זה, איך הם יכולים, איך הדור הזה, אפילו שלך, יכול להיכנס ל... דוידקה, או אחת ועוד אחת, נלחמו. בהחלט נס. יש לנו כבר את ה... לא חושבת שיש פה משהו חדש. שריבת חבל כבר היה לנו. אני חושבת שזה מספיק, נכון? אוקיי. אז מה עוד יש לנו? מה את רצית לעבור עם המצלמה? כן, רק רגע. פה... עכשיו אני רוצה להראות לך עוד מהצבא את שלא שייך ל... זה... זה עדיין חטיבה 5, גבעתי. אז השאלה מה אנחנו ניקח מזה. הנה למשל, מבחינת גורי לפחות, זה הוא היה, מבחינת גורי היה אוהב מאוד סברס. הסברס היו, אז הוא היה גם, כולם זוכרים אותם כשהוא היה מקלל. תראי, תראה כמה, כמה קליפות של סברס הוא קילף, עם כולם אהבות שהוא... אבל פה יש לך מבחינת גורי, יש לך פה, זה אז היה, איך קראו לו, לא ברן, מפקד החטיבה. מה, אבידן? לא, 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 זה אחרי אבידן. זה אחרי אבידן? אחרי אבידן, לא, לא, זה, אני רואה, פרח לי, הוא היה יקר, היו לו רגליים ארוכות, אני יודעת שהיחידי שהשיג אותו בבית ג'וברין היה... לא ברן, אבל משהו דומה לברן יקה. אני צריכה להיזכר או לבדוק. הנה הם פה. תכף אני אגיד לך, אני יכול לבדוק. הוא היה יקה. והוא היה משהו עם דומה לברן. שם גרמני. אבל אם אתה מדבר מבחינת המשפחה, אז אתה יכול לצלם. כאילו, גורי פה על המפות, ופה הם מתכנים. אחר כך מסר היה, יש פה תמונות עם מסר שהיה אחר כך מפקד החטיבה. ‫שגורי הגיע להיות קצין קשר.
ארווין. ארווין, לא זוכרת שם המשפחה. ארווין שם פרטי. הנה, יש לך פה, נדמה לי שזה עם לבון. מסר עם לבון. ארווין לוי. הוא עברת את שמו. פה. זה הכל מבית ג'וברים. הנה, פה מסר. ופה אבידן, וזה אסף שמחוני, נדמה לי, שנפל ב-57. פה כשגורי כבר עוזב, והמחליף שלו. אז בתכלית, מה כדאי לצלם. לא, אני צילמתי את הכל, כל מה שאמרת עכשיו. כן, טוב. אוקיי. עכשיו, פה, כן. מבחינת הצבא, אני רוצה שתצלם, שיהיה לך אחר כך כשנדבר לגבי... כשידין עזב, דיברנו על התקופה כן. הזאת, אז תמונה, הוא נסע הרי אז ללונדון. ואז יש לנו פה תמונת פרידה, שהנה זאת אשתו, זה אגב אחיו השחקן, איתי, וזה ינאי וזה טדי קולק וזה מוישה, הם ממונה על ההסברה, ואסף שמחוני, זה הנהג שלו. בכל אופן, זה היה מפקד חיל הים. שהסיפור שלו, מוקה לימון עם צ'אר דה גול, שהוא אז הוציא מתחת לידיו. יש פה את צ'רה, המון כמו שאתה אומר, שהרבה מהדור הזה כבר לא חיים. זה הצדוק, היועץ המשפטי, קראו לו. צריך את זה טיפה יותר בזווית. בלסקוב. כן, תחזיקי ככה, יופי, מצוין. כן. בכל אופן, אנחנו פה מחכים איך אומרים, לטיסה שהם יטוסו ללונדון. זו למעשה, גם אנחנו הרי אחר כך נסענו לארצות הברית, אז זה למעשה מהתמודות האחרונות שלי שבמדים מבחינת זאת. עכשיו אני רוצה עוד שנצלם, אני רוצה להיפטר מהעניין הזה של כל האלבום. נה, נשים שם מה שצילמנו? זה ספר, כן. כל שירי רבי יהודה הלוי, שקיבלתי מתנה ליום הולדת שלי, שעכשיו יהיה בשבוע הבא. איזה תאריך? 26 לשני. אני 20, אני ביום יפה. כן. אז מה נתן לי נחמיה ארגוב, האגדי אז? מתנה כל שירי רבי יהודה הלוי. זה בדיוק, זה בדיוק. תשמע, הקדשה כזאת יש לו בחורה צעירה, זה לא פשוט לקבל מ... עכשיו, זה ספר של דוד בן גוריון, שקיבלו אותו רק 56 איש ספורים. שהוא כתב, זה היה הוצאה, מי שעשה את זה בשבילו, שוב פרח לי עכשיו השם שלו, מראש, תכף אני אזכר, הוצאת מפלגת ארז, קראו לו, שהוא היה בכלל איש הספר של בן גוריון, הוצאת מפלגת פה לארץ ישראל משנת תשי, ונתנו אותו רק זהו, לצבא הגנה לישראל בנאמנות ובאהבה. זה, הוא כתב, זאת אומרת, בספר מופיע תהילים י"ח למד ד'. אני חושבת שכדאי ש...
ש... מה הוא בחר מתהילים? מה את יכולה לקרוא? הנה, תהילים... לא, את יכולה להקריא את זה? להקריא את זה? כן. משבר רגליים כאיילות, ועל במותיי יעמידני, מלמד ידיי למלחמה, ונחתה קשת נחושה זרועותיי, ותיתן לי מגן אישך, וימינך תסעדני, וענוותך תרבני, תרחיב צעדי תחתיי, ולא מעדו קרסולי, ארדוף אויב, אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם, הם חצם ולא יכולו קום, יפלו תחת רגליי, ותעזרני חי למלחמה, תכריע כמי תחתי, ואויביי נתת לי עורף, ומסני עצמיתם. וזה הוא כותב בצבא הגנה לישראל, בנאמנות ובאהבה. וזה נתפס בשנת 50. אחר כך, מהגנה במחתרת לצבא סדיר, מימי הפוגה, מערכת ארבעה וכו' וכו'. אז זה ספר שני שאני רוצה, סליחה, בלבלתי. הקטע שאמרתי שרק 50 איש קיבלו, זה הספר הזה, שבו, הנה, הספר הזה נתפס במסדר, ב-120 עותקים בלבד, ולא הוצא למחירה, חולק למקורבי דוד בן גוריון, או לספריות הלאומית והאוניברסיטאית בלבד. ומה הוא כתב לי? לשר הלא, אתה סיפרתי לך את הסיפור של לא, בידידות דוד בן גוריון. אז זה, זה, איך אומרים, זה אוצר, ועכשיו פה, אני לא יודעת באיזה הזדמנות הוא נתן לי, את, שוב פעם, המתנות שנתנו אז, לשר המלצר בהוקרה ונאמנה, ובחיבה דוד בן גוריון. אז אני בסדר, אני מתרגשת מהדברים האלה. בטח. רגע, עכשיו, לגבי מבחינת הספרים, אני הייתי רוצה בכל אופן שתצלם, ששייך לשורשים שדיברנו. כן. על פרקי היום בתנ״ך של אבא של גורי. אז זה מה שכתוב עליו בספר של רשות השידור, כל ישראל מירושלים. אז פרקי היום בתנ״ך. עכשיו יש את הפרויקט הזה של כן. כל יום פרק. נכון, כן. נכון, נכון, נכון. 926, כן, וזה... גם לזה של מי שמוביל למעשה את הפרויקט הזה, זה בני לאו, הרב כן, בני לאו, כן. כן. שהוא חבר קרוב שלנו, וגם אבא שלו. אז פה יש לך את תקופת השידור, ויש גם סיפור נחמד מאוד פה. צילמת, כן? כן. אז אנחנו נצלם גם פה, רגע. איפה היה הסיפור המצחיק הזה על... הנה, אני אקריא לך את זה. באחד מימי שישי אחרי הצהריים בקבלת שבת, קרא פרופסור פרבל מלצר את אחת השיחות שלו לכבוד שבת. באולפן הסמוך ישב הקריין מלצר, הקריין. עכשיו, מלצר קרא את המשפט הראשון, ואותת לקריין לסגור לו את המיקרופון, כדי שישתעל, והמאזינים לא ישמעו את שאולו. הקריין שם לב לעיתות של מלצר. אך סבר שמלצר כבר סיים את שיחתו. את שיחתו איפה זה? ומשום כך סגר את המיקרופון, והאזרח שלצידו ישב מלצר, הוא פתח את המיקרופון של עצמו ואמר, הזנתם לשיחתו של דוקטור פייבל מלצר, עורך התוכנית אפרים זית,
רץ ניצב מטורפת לקריין, ואמר לו, השתגעת? מה עשית? הוא עוד לא הספיק לקרוא אפילו משפט אחד. אז הוא אמר לו, טוב, פתח מיקרופון ואמר, הזינו אותה שיחה, אתה שינית לשיחתו של דוקטור פיימן. ומה יש לנו פה? בסירה בשירה ובזמר? לא יודעת למה הראיתי את זה פה. אוקיי. למה השארתי את זה? עכשיו למה השארתי את זה? זה השארתי למעשה לקטע הזה של סבא ישראל זלמן, אם הוא היה ציוני או לא, זאת אומרת, לא כפי שהאנשים של היום הוא, אז למעשה הרב שלמה גורן כותב בזכרו של... הוא הרי היה תלמיד של... של סבא של רבי ישראל זלמן מלצר. אז פה יש סיפור שהרב לא זכיתי לרגע אחת. היה סיפור שסבא, כאילו היה הרב קוק נדמה לי, עשו עליו, כאילו, תחפושת של לא ראויה. הרי משתוללים איך אומרים התלמידים בישיבות, ואז הוא ביקש שהם יתנצלו, סבא ביקש שהם יתנצלו, למרות שהוא לא היה מהסיעה שלו, לא מהסיעה, מהחבורה שלו, וכם לא רצו. סבא החרים את בית הכנסת שלהם, ומאז לא הלך לשם. על התנהגות אנושית, זאת אומרת, שוב פעם דוגמה, היום אפילו לא מבין מנו את זה, מכירים, איך אומרים, עדה אחרת, ובמנהיגים אחרים לגמרי, וגם מתרגמים אותם אחרת. ועכשיו, מבחינה זאת שאמרתי, מבחינת הציונות, אז למעשה, סבא מחר מגרש שהיה להם על יד חדרה, כדי, למעשה, החותן שלו, הרב פרנק, אמר שהוא כאילו יכול לעזוב את הישיבה בבולוז'י, ולנסוע ארצה לארץ ישראל, רק בתנאי שהוא קונה שם חלק אדמה. ואחר כך הם מכרו אותה כדי לממש, זאת אומרת שיהיה להם כסף בשביל הוצאת הספרים של סבא. אז זאת אומרת, מכירים אנשים אחרים, מדברים על שמות, עדה חרדית, ותמיד אנחנו במשפחה טוענים שלו סבא היה חי, הדברים היו נראים אחרת, ואלה שהולכים בדרכו, כשחושבים שהולכים בדרכו, הם אומרים, מה פתאום? אני לא יודעת אם סיפרתי לך את הסיפור של... שאחד מבדות... אני חושבת שסיפרתי של בדות הדות, כשהיה שלט ברחוב ארז, של סבא גדול, רבי סבא, אחרי מחנה יהודה, ששמו על יד הבית, העירייה שמה על יד הבית פלקט, או איך שקוראים לזה, שפה גרו בצוותא ארבע נשים, הרב פרדס, שהוא גם היה רב, אני לא חושבת שמעדה חרדית, אני לא יודעת, ושני אנשים חילונים, אחד סלמון, וגרו בשלום. ואז לפני
ואנחנו מאוד היינו גאים בדבר הזה. ואז באה אחת בדודה, שבכלל, לפי העדה, לפי ההלכה כביכול, אין לסי, מפני שגורי היה ראש השרת, והנכד, ולא נכדה. רייצ'ל עברה לגור בדירה של סבא ברחוב הארז, ואז היא אמרה שהיא לא מסוגלת לעבור על יד השלט הזה, פשוט מתפוצצת, והרשתה לעצמה להודיע לעירייה שיורידו את השלט. אתה מבין עד כמה הדורות וההתנהגויות השתנו. כן. אז רק רגע אחד. אם אנחנו כבר מדברים על תיקונים, על כל דברים כאלה, אז אני רוצה לומר שאני בזמנו, כשדיברתי על בן גוריון, שהוא ראה את ישראל כקטע חקלאות, זאת אומרת, את האדמה, או בכלל, למה אנחנו פה? בטעות אמרתי, במקום קושן אמרתי טאבו, שהטאבו, ארץ ישראל, זאת אומרת, היא הקושה לפי התנ"ך, תעודת, איך אומרים, השאר, הקניין של ישראל. זה פה, וזה כנראה שערתי לי בשביל משפה, כאילו מה זה פרימוס ומה זה כל הדברים האלה. טוב, אז אנחנו גמרנו עם הקטע הזה. לגבי בן גוריון, אני לא אמרתי לך שתזכיר לי את בן גוריון, אני רק לא זוכרת אם דיברנו הרבה על בן גוריון, או שלא לא דיברנו מספיק. דיברנו. תראי, אם עלו עוד סיפורים, רגע, אני אסדר רגע. דברים מדהימים. כן. גם יש. שר, אז אולי נדבר קצת היום, מה עכשיו גם על המשלח, על השליחות. אבל זה, השאלה היא, שאנחנו נדבר הפעם על הקטע שלי של מועצת ארגוני הנשים, ו... או לדבר על כל הכנסים שהייתי באולם עוד... בוא נתחיל היום, תראה, אני... נחמו אותי על גורי, שבטווין יו את גורי, 100 people don't cover it. זאת אומרת, העשייה שלנו היא מדהימה. אז אם אתה תוחם את זה בארבע שעות, אז לא היינו צריכים את כל הדברים האלה. שזה ממש, זה לא מייצג אותנו. אז לא, אז בגלל זה, אין לי ויכוח איתך. אבל אני אומר כך, ולכנס לפריז הייתה אחת ש... זאת אומרת, אחת בחורה משכם, והייתה עוד אחת מרמאללה, שאני לקחתי אותם ברשות, זאת אומרת, הכל מתואם לפריז, ואחר כך, כשלקחתי אותה לוושינגטון, בארגון שהייתי מעורבת פה בוושינגטון, הארגון הבינלאומי, אז בעלה אמר שרק אם נוסעת איתי, הוא מרשה לה לנסוע. זאת אומרת, במה שהם, היא עברה עם הבדיקות, אני פשוט, זה בדיקות מטורפות. ‫שהיא נסעה. ‫ואחר כך במועצת ארגוני נשים ‫שעשיתי, אני אראה לך אולי את החוברת ‫שכדאי אולי לדבר איתם. ‫האירוע הראשון של בית הנשיא של נבון ‫היה אותות הצטיינות ל-20... ‫טוב, בואו נרשום את זה כנושא, ‫לא נפתח את זה עכשיו. ‫לא, לא. ‫איך לקרוא לזה כנקודה שנזכור את זה? ‫חגיגות ה-30 למדינה. אוקיי. זה נשאר אצלך.
לא, אני לא, אני יודעת למה להתכונן, לא לשלי. השאלה שלי, מה אתה רוצה עם הנושאים האלה בכלל שנעלה? הכל. כל אחד שנספר על זה משהו, על סעדת, על קוריאה, על סין, ארגנטינה, רוסיה, מצרים. בסדר, אז אני אקח לי את החומר שאני אתכונן לזה. אז רגע, אז בוא, אבל את זה... אין שום בעיה. את לא צריכה את זה? אני לא צריכה את זה. טוב, אני אשמור את זה אצלי. אני מבחינה זאת יותר מרוצה עכשיו, אני חושבת שמבחינת גורי, אנחנו בכל זאת, אולי תצלם מכתבים שזה, שתוכל אחר כך להכניס אותם ושלא נצטרך. את התרומה שלו, איך אומר,